מדהים, היה ממש נחמד, התנאים היו מדהימים. גם הארגון היה למופת. וחוץ מזה, זה בבית שאני במקור מאשדוד, ככה שתמיד כיף לשחות בבית. ניסיתי לתת מסחה מהיר. קצת קשה כי זה לא אותה טכניקה כמו בבריכות. קצת מים מלוכים בגרון, אבל לא נורא, היה אחלה. היה שבוע מאוד קשוח בלי קשר, אבל באתי ליהנות, לא באתי להתחרות איתו על המקום הראשון, ידעתי שהוא ישחה מהר. שחיתי בכיף, נהניתי, היה ממש חוויה.